לא היה קשה לנחש שאסטילי היא זאת שתלך הביתה. מצד שני, אולי עכשיו, כשהיא ומייקל בחוץ, יש סיכוי למה שחשבנו שיכול לקרות ביניהם בבית. פגשנו את אסטילי רגע אחרי ההדחה, קצת פגועה, אבל מרוצה. אני חושב שאסטילי, תצא. נראה לי שאסטילי. צריך להודות, אף לסת לא נשמטה ואף גבה לא הורמה אתמול כשארז טל קרא לאסטילי לעזוב את הבית. אסטילי, את המודחת הקשיעית של העונה, בואי אלינו. אז כמה צפוי זה היה? אפילו המודחת עצמה לא הופתעה. אני כאילו מאמרת על עצמי בגלל ההיגיון. היה לי טוב, הספיק לי. חוויה, טעמתי, כבודו לי ותודה רבה על ההזדמנות ועל הליוק, והיה כיף לטעום גם את זה. וגם לא מי יודע מה היא תחזבה. ציפית שזה יקרה מהר כל כך? האמת שכן. גם כי נדהרת ככה שנכנסה בסוף, וגם כי לא היה לי במה עוד להוסיף אקשן. אסטילי הייתה סימן שאלה גדול מהרגע הראשון שלה בבית, ובשבועיים שלה שם היא לא נדבה יותר מדי מידע על עצמה. אבל דווקא בפרק של אתמול קיבלנו אסטילי אחרת. איך זה הרגיש פתאום לחשוף את הסיפורים האינטימיים האלה מול כל המדינה? הרגיש טוב, הרגיש כאילו מישהו שומע שם ויכול לתת חיבוק ככה מרחוק לפחות. הרגיש טוב. חוץ מההדחה, הפרק של אתמול היה המשך ישיר לעונת השייחי הקבועה, והפעם בתפריט מנה קדושה של אוכל. אני עלה לאט לפה שאנשים מסתכלים לי על האוכל. אבל בניגוד לאח הגדול, לאסטילי, הדייר הכי פופולרי של העונה, ממש לא עושה תיאבון. אסטילי, אני אעמיד אותך להדחה כל שבוע. איך אפשר לקחת את המילים של מישהו שלא מכיר אותך, והוא בעניין שם לשחק משחק, כשהוא אומר משהו אז הוא מסתכל על המצלמות, לוודא שרואים. אתה קלטת שאתה בדקת את כמה מצלמות מכוונות אליך תוך כדי המופע האלים והבריוני שלך? שייחי הוא ככה ייצוגי והוא פרזנטור ויש לו כוח לחימה 24-7. זה סוג חדש של צביעות שעוד לא ראיתי. ואם שואלים אותה, הוא בכלל צריך ללכת לפוליטיקה. הגבלתי את זה לביבי. ופתאום מן נפל לי כזה הסימון ש... תציק לי בראש, שלא משנה כמה כתבות וכותרות יש על ביבי של על הדברים הלא טובים. המצביעים הערבים מאים בכמויות אדירות לקלפי. רק מהמקום הזה שאנחנו רוצים שבן אדם ידבר בשמנו ונתלה את עצמנו עליו, זה כאילו... אז אני מפחדת שלא מבדילים כבר בין טוב לרע, עיקר כאילו הנוכחות והקריזמה. שילכו להזזל. אז כמו שאר המודחים לפניה, גם היא לא תסמס לשייחי בגמר, אבל כנראה שגם לא לחברים הטובים שלה, עומרי וקסניה. נפגעתי מעומרי וקסניה. נראה לך שאני צריך עזרה באיזשהו משהו בחיים שלי לכל הנוגע למערכות יחסים? חברנו והיה כיף והכל, בשנייה ששייחי אמר להם משהו, מיד שתיהם... הפנו עורף כזה בתחושה, אז נורא התאכזבתי, נורא נפגעתי. זה יפה. אני לא מגיבה לצעקות של שייחי או לתגובות האלה בבכי. זה היה בגלל שנפגעתי מהם.